שלום, שמי בתיה סגל ואני מייסדת עמותת חזון לישראל. העמותה הוקמה בשנת 1994 על מנת להביא הקלה למצוקה של אלפי משפחות אשר נפלו מתחת לקו העוני. העמותה שלנו מסייעת למשפחות במצוקה בהכנת חבילות אישיות לכל משפחה ומשפחה. החבילות האלה מכילות ביגוד, מזון, הנעלה, מוצרים לבית, אפילו עזרה ראשונה, מוצרי היגיינה. כל מה שבעצם המשפחה צריכה ויש לנו במחסן, המשפחה מקבלת. כמו כן, העמותה שלנו מסייעת בפרויקטים מיוחדים, שנוגעים כמובן או לחגים או לאירועים מיוחדים במשך השנה. זה מתחיל מתווי קנייה לקראת החגים, ראש השנה ופסח. משפחות רבות מקבלות סיוע מאיתנו, לפי הצרכים שלהם, לפי המלצות של עובדים סוציאליים. אנחנו עוזרים בתיקים לבתי ספר לקראת שנת הלימודים. ילדים רבים נמצאים מתחת לקו העוני. אנחנו מחלקים ילקוטים. עד כה עזרנו לקרוב ל-150,000 ילדים לקבל תיקים יפים מאוד עם תחולה לבית הספר. כמו כן אנחנו עוזרים בפרויקט של חיילים בודדים. החיילים הבודדים מגיעים אלינו מרחבי העולם במטרה לסייע, לעזור, לשמור על מדינת ישראל, ואנחנו בחזרה מחבקים אותם ואומרים להם תודה רבה על ידי כך שאנחנו מביאים להם תיק יפה, תיק מסעות, ששוויו קרוב ל1,000 שקל עם תכולה נהדרת של ציוד היגיינה לחיילים. פרויקטים נוספים שהעמותה מתעסקת בהם במשך השנה זה הפרויקט של חג החנוכה, שאנחנו הולכים לילדים בבתי חולים, מחלקים להם צעצועים, בובות לחיבוק. אנחנו סייענו עד כה במיליוני שקלים. הציוד שנתרם ביד רחבה ובהתאם לצרכים של כל מוסד ומוסד. עד כה סייעה העמותה שלנו ל400,000 יחידים. לצערנו הרב, המצב במדינה מצריך המשך עבודה חרוצה ומסיבית עם המשפחות האלה, ואנחנו שמחים שאנחנו יכולים להושיט עזרה בזמן הקשה הזה.